עלול להיות פה לא נעים. למה? בקטע של להגן על הגורים. אם היא משתת שסיבה תראה בנו איום. אותם ותלך. תתיישב. או שתבוא תתיישב. אתה יודע איזה יפה. יונקים הרי. זה לא תרגע את החתול. אני חושב היא חוזרת. מצב כזה, לא נעים. לנו? נכנסו בקטע להגן על הגורים. פנית. אם היא איזושהי סיבה תראה בנו, כל זה תבוא שתבוא ותתיישב. אתה יודע איזה יפה זה יהיה לראות את המפרש ביניהם? הם קפצו עליה. יהיה חמוד.
לנו? מי נכנסת בקטע של להגיד מתוקפנית? על אלה. כן. אם היא מאיזושהי סיבה תראה בה, תיקח אותם ותראה. אתה יודע איזה לראות את המשקעה. קפצו עליה. הם קפצו עליה. אתה יודע, הם כבר בגיל שהיא צדה. הם קים הרי.